הכל בסדר, עמי? תשמע, האמת שאני, הם כולם פה באטרף הקהל. בצדק. אתה רוצה כבר לדעת מי יצא הכי טוב. אנחנו חזרנו אליכם, חזרנו אליכם, ואנחנו עוברים מיד לתשובות, לפרק האחרון במבחן, זה מגיע עכשיו, פרק התפיסה החזותית. בבקשה. שאלה מספר 59, הצורה השונה כאן הייתה א', 59, התשובה הנכונה היא א'. זה היה קל. זה היה קל. לך. 59 א'. שאלה מספר 60, התשובה הנכונה הייתה חץ המופנה מטה ג', 60 ג'. האם זה מה שכתבתם? בואו נעבור לשאלה מספר 61. זאת הצורה השונה. 61, תשובה ב'. פשוט עניין של מיקום הנקודה, אם אני לא טועה, נכון? 61, תשובה ב'. סמנו אם זה מה שכתבתם. שאלה מספר 62, תשובה ד' היא הנכונה. ד' ב-62, זכרו, אנחנו צריכים להגיע לסוף החלק הזה, כשלכל אחד מכם יש את מספר התשובות הנכונות שלו. 62, ד'. שאלה מספר 63, א' היא התשובה הנכונה. כן, כן, א'. 63, א'. אנחנו עוברים לשאלה מספר 64. הנה זה בא. תשובה ג' היא הנכונה כאן. פשוט הפוך מהאחרות, נכון? 64, תשובה ג'. ושאלה מספר 65. כאן עברנו לקיפולים האלה המצחיקים, אתם זוכרים? זאת הצורה שמתקבלת אם מקפלים את צד ימין. תשובה א' היא הנכונה. 65, א'. 66, הגוף שמתקבל הוא התיבה המאורכת הזאת. תשובה ב' היא הנכונה. 66, תשובה ב'. שאלה מספר 67, התשובה הנכונה היא שוב ב'. זאת הצורה שתתקבל, זה הגוף שיתקבל. 67, אם רשמתם ב', צרפו את זה לתשובות הנכונות שלכם. ב' ב-67. שאלה מספר 68, התשובה הנכונה היא ג', קובייה כזאת. 68, ג', אנחנו מתקרבים לסוף התשובות שלנו. שאלה מספר 69 מגיעה עכשיו. הנה היא. כן, כן, המגדלונצ'יק הזה. תשובה ב' ב-69 היא התשובה הנכונה. תשובה ב' ב-69. הנה השאלה המיוחדת, שאלת הבונוס עם הפרצופים ההפוכים, זוכרים? 70? פולי מהגשש עם פה שלא ייתכן. לא, אי אפשר, הוא מאוד מוכשר, אבל את בכך. לא, זה באמת היה מבלבל. תשובה ב' בשאלה מספר 70, כן, הפוך על הפוך זה מה שנקרא. כן. אוקיי. וואי, זהו, זהו, נגמרו השאלות. גבירותיי ורבותיי, אלה היו 70 התשובות למבחן של ישראל. נגמר. עכשיו קחו את הזה ותסמנו, אתה צריך... כן, כן, זה הזמן עכשיו לקחת את מה שסימנתם בבית ולהתחיל פשוט לספור את התשובות הנכונות, לחבר את מספר התשובות הנכונות שלכם. תמשיכו לעשות את זה, אני רוצה לשאול את ברכה שור ממכון קרני עוד שאלה אחת. ברכה, אם מישהו הולך להתאכזב הערב מתוצאת ה-IQ שלו, זה אומר שזו תוצאת ברזל והוא צריך לחשוב על עצמו דברים לא טובים? חס וחלילה, בשום פנים ואופן לא. כמה את מנומסת? אני מאוד מאוד, אני חושב שזה מבחן שבתנאים מסוימים אפשר גם להגיע לציונים נמוכים. מחר יכול להיות יום חדש, כמו שאמרתי. ומחר יהיה יום חדש, בוודאי. אני מקווה שאתם כבר סיימתם לספור את התשובות הנכונות שלכם. וזה לא תחליט הכל. כן. על המסך שלפניכם תופיע עכשיו טבלה, טבלה, הנה זאת טבלה, זאת דוגמה. שימו לב, מה שחשוב כאן מצד ימין, מספר התשובות הנכונות שלכם. אתם צריכים למצוא מצד ימין את התשובות הנכונות שלכם, ברגע שמצאתם את מספר התשובות, לחפש את קבוצת הגיל המתאימה, ומה שמופיע במשבצת של המפגש, הוא ה-IQ שלכם. למשל, אם יש לכם 51 תשובות נכונות... ואתם 70 פלוס? לא, ואתם 18-19, ה-IQ שלכם הוא 114. 51. תמיד לחפש מצד ימין את התשובות הנכונות. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, אנחנו ניתן לכם עכשיו את הדרך הפשוטה מאוד הזאת לחישוב ה-IQ שלכם. בואו נראה. הנה הטבלה הראשונה, אליה צריכים להתייחס אלה שענו בין 20 ל-29 תשובות נכונות. בין 20 ל-29 תשובות נכונות, מצאו בצד ימין את מספר התשובות הנכונות שלכם, ואז חפשו לאורך השורה את קבוצת הגיל שלכם. 20 עד 29 תשובות נכונות. עברנו ל-30 עד 39 תשובות נכונות.
מצאו את מספר התשובות הנכונות שלכם ושוב גילשו שמאלה ומצאו את קבוצת הגיל המתאימה לכם. 30 עד 39 תשובות נכונות, אנחנו מתקדמים. קבוצת השאלות הבאה, 40 עד 49 תשובות נכונות. הנה, האם עניתם 40 תשובות נכונות? זו הקבוצה שלכם. עד 49 תשובות נכונות מצאו, אנחנו עולים במספרים כמובן, מצאו כמה תשובות נכונות צברתם, ואז גילשו שמאלה ומצאו את קבוצת הגיל שלכם. אנחנו עוברים עכשיו לאנשים שענו בין 50 ל-59 תשובות נכונות. שלום לכל הארבעה. שוב, בצד ימין, בצד ימין, מספר התשובות הנכונות שלכם. ואנחנו עוברים לקבוצה, איך הייתי אומר? קבוצת העילית. כן. נכון? 60 עד 70 תשובות נכונות. חלומות הלילה. אני יודע. קשה לי להאמין. קודם כל, אני לא צריך להסביר לכם. אם אתם בקבוצה הזאת, אתם לא צריכים את ההסברים שלי. אם אתם צריכים להסביר, זה באמת לא... בסדר? אוקיי. רק תמצאו את הגיל שלכם, והכל יהיה בסדר. תמצאו, אתם יודעים כבר שהאיקיו שלכם גבוה, שהמוח שלכם שורף את החדרים. אוקיי. אנחנו נצא עכשיו להפסקת הפרסומות האחרונה שלנו הערב. שנייה, הערה אחת. אם לא הספקתם, אנחנו נראה לכם דרך אחרת, אחרי הפרסומות, איך לשוב ולמצוא את ה-IQ. למצוא את ה-IQ, אז אל תזרקו את הדף עם התשובות. כשנשוב אנחנו נדע מי הקבוצה הכי חכמה כאן אצלנו באולפן, מי הוא האדם הכי חכם באולפן, יש פה אחד כזה, ונענה גם על השאלה מי יותר חכם, נשים או גברים. תכף חוזרים. תכף אנחנו מסיימים את המאבק כאן באולפן. כן. לפני זה אנחנו רוצים לספק לכם חלק מהנתונים שנצברו גם באתר האינטרנט וגם במחנה האימונים המוקדם. קצת פילוחים, קצת ניתוחים של מצב ה-IQ בישראל, כן, רמי. בואו נראה, אנחנו בדקנו למי שה-IQ יותר גבוה, לגרושים, לנשואים או לרווקים. אז בואו נראה, מקום אחרון, הנמוך ביותר היה מעניין מי. מה אתה אומר? לא אין לך מושג. אין לך ניחוש? הרווקים. או, הרווקים עם 99, IQ של 99, הרווקים הגרושים עם IQ של 100, ולמרבה הפתעה, 101 הנשואים. היי, היי, אנחנו במקום טוב. יפה. יפה. אוקיי, שאלה הבאה הייתה, ימין, מרכז או שמאל, למי יש IQ יותר גבוה? זה המקום האחרון. עמדות פוליטיות כמובן, כן? רגע, זה מסקרן אותי. מקום אחרון ימין, אני מתנצל, מתנצל. מקום שני, המרכז, ומקום ראשון, שמאל. מה לעשות, חבר'ה? אין מה לעשות. יכול להיות שגם כאן צריך להגיד, רמי, שזה לא... מחר יכול להיות אחרת. אי אפשר להכליל גם. אי אפשר להכליל, כי חלק וחלק וחלק. בואו נראה לדבר הבא. אוקיי, איזה ערים הם הכי, הכי... בואו נלך מהנמוך אל הגב... בואו נגיד, הכי נמוך היה חולון עם 97 IQ ממוצע. הגבוה ביותר, אתה מזהה פה? ירושלים 102. ירושלים 102. במקום השני חיפה, תל אביב עם 101. תל אביב 101. תל אביב וירושלים במקומות הראשונים. אוקיי, תל אביב וירושלים. אוקיי, בואו נראה עוד דבר. יפה, אני חושב שאני עובר לחולון. למה אני רוצה את האיש חכם? בואו נראה עוד תוצאה. יש לנו עוד? יש לנו עוד תוצאות אמת? אוקיי, אוקיי. לא, אין לנו יותר. ההפרשים אמנם לא גדולים, אבל זה בהחלט המצב. בואו נראה, אנחנו עכשיו עם התוצאות, עם התוצאות הסופיות שלנו. השרירנים במקום השמיני. כן. המורים במקום השביעי, הדוגמניות עברו את המורים. אלה התוצאות הסופיות במקום החמישי. הסלבריטאים ירדו קצת. במקום הרביעי, חברי הכנסת. אלה תוצאות ה-IQ האמיתיות, הממוצעות של הקבוצות מצד שמאל. עורכי הדין ירדו למקום השלישי, מי במקום השני ומי במקום הראשון. הנה מה התוצאה, 127. תלמידי י"ב ניצחו את כולם עם 131 IQ ממוצע. קודם כל אני רוצה. כל הכבוד להם. כל הכבוד. איפה המצלמה שלי? איפה המצלמה? אוקיי, תראו, איך הרגשה להיות הכי חכמים באולפן? אוקיי, עכשיו תראו, יש לנו עוד דבר. קודם כל, ברכות ליובטניקים. ברכות. אבל רגע, יש עוד דבר אחד שאנחנו לא יודעים עדיין. מי הוא האיש הכי חכם באולפן?
יש אחד פה שיש לו תוצאת IQ הגבוהה ביותר. וקוראים לו איתי קציר. אני לא יודע מה התוצאה, אבל אתה הכי גבוה. כל הכבוד. 138 IQ לאיתי קציר. האיש גאון. אני רוצה לספר לכם שבקבוצת הסלבריטאים במקום הראשון הציון הגבוה ביותר הוא של איציק כהן. איציק כהן! מקום ראשון אצל הסלבריטאים. 125 ציון ה-IQ שלו. 125. חברי כנסת, מי הראשון? חברי כנסת? אפרים סנה, מקום סנה, ראשון. דוקטור אפרים סנה, יחד. יחד עם חבר הכנסת חיים כץ. חיים כץ. 131 IQ יצא לכם. וגברים נשים, מה את רוצה? גברים נשים. אוקיי, זאת השאלה שחיכינו לה, נכון? גברים נשים. גברים נשים. מה את אומרת? אני לא יודעת. את לא יודעת. אין לי מושג. אוקיי, בואו נראה. אז חרים עם 100. אני כמעט עם 100. אז חרים עם 100. והנקבות עם 100. ידעתי. ידעת? כן. 100 ו-100. טוב. אני רוצה לספר לכם. שהיו לנו בשעה האחרונה, במשך השידור הזה, למעלה מ-130 אלף כניסות לאינטרנט במהלך השידור הזה. 130 אלף כניסות לאינטרנט. טוב. מדהים. שאני אפרד? אנחנו ניפרד, נגיד שאחרינו הסופרנוז. אין לי מושג כמה ה-IQ שם הולך, אבל לא צריך להתעסק גם איתם. תודה רבה לכם, תודה רבה לקהל המצוין והנהדר אצלנו כאן. כל הכבוד סטודנטים, תלמידים, חברי הכנסת, דוגמא.